אהבה כמו פרי, כתבה ריקי זקן. אהבה זה כמו פרח צהוב, מלא גרעינים שחורים באמצע. אהבה זה כמו אבטיח אדום, בפנים מלא גרעינים קטנטנים שחורים. אהבה זה כמו דובדבנים, זוגות זוגות מחוברים. אהבה זה כמו אבוקדו ירוק. בפנים גרעין אחד גדול. אהבה כמו פרי אסיס, תשובתי משם תציץ. תשובתי תמונה בפנים. תשובתי תמונה בפנים, בתוך הלב שלי.